ערב טוב, איזה כיף, אנחנו מתחילים לנו פה בשירה את פאנל מספר 11, רגע לפני חנוכה והדלקת נרות, ברוכים הבאים לכולם, איזה כיף להתחיל. מבחינתי ככה על חנוכה, מילה על חנוכה, כי גיליתי שהוא חג, שכמובן קורה, כולנו יודעים, בימים שהחושך נהיה כמה שיותר, שעות החושך שלנו הולכות וגדלות ויש יותר חושך, ובאופן כנראה לא מפתיע, כל הדתות בחרו בתקופה הזאת לציין את החג שלהם עם אור. וזה נורא מיוחד לראות. ומבחינתי הסמל הזה כמובן של כשהחושך בחוץ מתגבר, אנחנו כל פעם מדליקים את האור הפנימי שלנו, שזה מבחינתי להביא את הכוחות שלנו, ולהדליק את הכוחות ואת היכולת שלנו ואת מה שאנחנו מביאים איתנו, אז אין תזמון מושלם מזה. להביא פה 3 משתתפות מקסימות, שהולכות לדבר איתנו על הכוחות שלהם ולשתף את הסגולות שלהם. והיה לי ככה כיף לדבר עם כל אחד, וכרגיל, כמו בכל פאנל, הכל בסוף מתחבר לו ביחד באיזושהי דרך קסומה ונפלאה. אז שנייה לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכירה את הפורמט. כל משתתפת תדבר בעצם על הסגולה שהיא מביאה אותה במשך 55, ואחר כך אנחנו נעמיק ונצלול ונעדד ככה להכיר את הדברים יותר. והיום מבחינתי השאלה ככה שמלווה את הכל, זה איך אנחנו יכולים לשתף יותר פעולה עם החיים, במקום להתנגד, להיאבק, עם כל הדברים שמגיעים אלינו, איך אנחנו יכולים להפוך אותם למשהו שהוא יותר נע בכלילות, נע בשיתוף פעולה יחד איתנו, ואני מזמינה אתכם, כל מי ששומע וצופה בנו, להדד את השאלה הזאת ולראות מה עולה בו היום. אז אנחנו נתחיל. ערב טוב, אנחנו מתחילים עם נירית. נירית ארטיני, יועצת תקשורת ותדמית, מפתחת שיטת body speech mind, המשקפת, והיא עוסקת בהקשבה למילים, לתנועות ולכוונה שמאחוריהן. היא מלמדת איך לתקשר באופן שמקרב ומאפשר הבנה אמיתית דרך שילוב של שפה, גוף ותודעה. עוזרת לאנשים ולארגונים לדייק נוכחות, לשפר יחסים וליצור השפעה אמיתית. הרבה מילים נירית, ואני אשמח ממש ממש לשמוע את הכוונה. אז תודה רבה וערב טוב. אני רוצה להתחיל בזה שמחקרים רבים שעשיתי במהלך מעל ל-12 שנים גילו שמה שמספיק להיאמר ברגע אחד יכול להישאר בתוכנו שנים. משם נוצר כל הנושא הזה של כוחה של מילה וכמה משמעות יש לזה. הגוף שלנו הרבה פעמים זוכר מילים שאנחנו כבר כביכול שכחנו, ומילים נכנסות אלינו הרבה יותר עמוק ממה שאנחנו מבינים. ראיתי את זה עם הזמן, עם אנשים שפגשתי בדרך, עם מתאמנים ומתאמנות שעברתי איתם תהליך, עם סדנאות והרצאות שעשיתי, ופגשתי אין ספור אנשים שגיליתי כמה כוח יש למילה לשנות את כל מערך התקשורת שלנו, שמתחיל קודם כל ולפני הכל עם עצמנו. אחד הדברים הכי בסיסיים שמדברים עליהם כל הזמן זה הנושא הזה שאומר שבעצם כל בסיס של כל מערכת יחסים זה תקשורת. הכל מבוסס. בתקשורת מדברים על תקשורת, יועצי זוגיות מדברים על תקשורת, מדריכי הורים מדברים על תקשורת, כל נושא המערך, שכל מערך זה מערכת יחסים מדבר על נושא של תקשורת. ויש מילים שאנחנו צריכים להבין שברגע שהן נאמרות לנו פעם אחת, הן עדיין פועלות בתוך הגוף שלנו, והגוף שלנו זוכר, ומשפיעות בעצם על איך שאנחנו מרגישים ומגיבים ומתקרבים ומתנהלים, וגם מתמודדים מול אתגרים ושינויים בחיינו. ומילים הם לרוב אנחנו חושבים שהן בעצם עוברות דרך רק האוזן, אבל הן נכנסות דרך המבט שלנו, הן עוברות דרך הנשימה שלנו, הן מתבטאות דרך הטונציה שאנחנו מדברים, הן מפעילות את הזיכרון, והרבה פעמים החוש השישי, שזה החוש האינטואיטיבי, הוא בעצם זה שקולט את האמת, לפני שהמוח בכלל מסכים להבין מה בעצם נאמר. הרי כמה פעמים קרה שאנחנו בעצם אומרים לנו איזשהו סוג של משפט, ולפתע פתאום אנחנו מרגישים או מקובצים או נרחבים. לרוב אחד מהדברים שאני תמיד מדברת עם אנשים בסדנאות, שאני מעבירה את זה בעצם לבוא ולהבין את המהות המשמעותית שיש לכוחה של מילה, וכמה שנייה אחת צריך לבוא ולהיות במודעות לכוח העליון הזה. מתוך המילים שבעצם יוצרות את הקונקשן הבין אנושי הזה, נוצר הנושא של ההבנה של המחקר, הנושא של חשיבות של רושם ראשוני. אז די מהכיר, קוראים לי נירית ארטין, בעלת העסק body speech and mind, אני בעצם מפתחת כל נושא של תקשורת בתהליכי חיים דרך גוף, מודעות ומילים,
ואני מדי יום מדברת עם אנשים על נושא של חשיבותו של רושם ראשוני. כי בסופו של יום 93% בלבד מתוך כל הרושם הראשוני שלנו זה גוף ותדר. בעצם זו תקשורת בלתי מילולית, ורק 7% בלבד זה מילים. עכשיו אם אנחנו נבין את המשמעות המאוד עמוקה שעומדת מאחורי זה, זה בא ואומר שאם רק 7% זה מילים, כמה חשוב זה לנהל את הנושא של המערך, של להבין שמילים גם יכולות להתבטאות בתקשורת הבלתי מילולית שלנו, על ידי כך שאם אני בעצם שומעת איזשהו מלל מסוים, כל התקשורת הבלתי מילולית שיכולה להתבטא בהתאם למילים שאני בעצם באה ובוחרת. אז ה7% הזה שאני מדברת עליהם בעצם מפרש את כל מה שהגוף שלנו משדר. זה נותן לנו כיוון, זה נותן לנו משמעות, זה מחליט אם נוצר חיבור או נוצר מרחק. הרי בכל מקום שאנחנו נפגשים מדי יום, בין אם זה בדיגיטלי, בפרונטלי, בשיחתי, לעוברי אורח, לאנשים שקיימים בחיינו באופן עקבי, או לאנשים מזדמנים שאנחנו פתאום פוגשים, או אנשים שאנחנו יוצרים איתם קונקשן יומי, שהם בעצם לא אנשי קבע בחיינו, יש לנו את האפשרות לעשות את הרושם הראשוני, שבעצם מלווה את התקשורת שלנו עם הבן אדם שעומד מולנו. וכשאנחנו מחזיקים מילים ישנות שמשאירות בנו טעות מסוימת, תאונות, הגוף שלנו יגיב אלינו. הנוכחות שלנו או שהיא תתקפל, או שהיא תתיישר, או שהיא תתקדם לכיוון אותו אדם שאנחנו מדברים. אז אחד הדברים שחשוב לי להבין, זה כשאנחנו משוחחים, אנחנו צריכים להבין כמה משמעות יש למילים שאנחנו אומרים לעצמנו, כל יום, מהרגע שאנחנו קמים, מההתחלה של היום, איזה מילים אנחנו אומרים לעצמנו, עם איזה מילים אנחנו בוחרים לצאת החוצה ליום, ובינו ממהרים לקום כל בוקר ולא באמת לשים יחד ולאחל לעצמנו יום שהוא יהיה יום טוב, יום שיהיה מבורך, יום של אנרגיות, ולשמוח וליהנות ולהודות על מה שיש לנו, ורובנו נכנסים לתוך מרוץ החיים, ואנחנו לא באמת בוררים את המילים שאנחנו נותנים לעצמנו, לאחל לעצמנו שיהיה לנו למהלך כל היום, ואז זה קורה שגם אנחנו הולכים למהלך היום, ואנחנו יוצרים שיחות עם אנשים שאנחנו פוגשים, שבעצם גם קובע את כל מהלך השיח שאנחנו יוצרים סביבנו. אז למילה יש המון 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 כוח, וברגע שאנחנו נהיה מודעים למילים שמקדמות אותנו, למילים שמפתחות אותנו, למילים שמצמיחות אותנו, למילים שמעצימות אותנו, הסגולה הזו, המאוד מאוד גדולה, שהיא מודעות לכוח, יכולה לשנות לנו הרבה מאוד הזדמנויות ולהוביל לדרכנו הרבה מאוד דברים טובים שיכולים לקדם ולפתח אותנו מתוך נושא של המודעות בלבד. אז הבקשה שלי, תחת הסגולה שלי, היא שאתם מתחילים את היום שלכם, תהיו מודעים למילים שאתם רוצים לבחור שילכו איתכם היום. החל מהמילים שאתם אומרים לעצמכם כל בוקר, עד למילים שאתם מסיימים איתם את היום, ועד למילים שאתם מתקשרים ושומעים אותם ומעבירים אותם במהלך כל היום. אז תודה רבה, זה היה כוחה של מירה. וואו, נירית, הזכרת לי כמה זה חשוב. ובאמת השיח, הדבר הזה של המילה הקטנה בבוקר, כאילו לנעוץ לנו כמה מילים בתחילת היום, לנעוץ לנו את המילים האלה, עכשיו הוספת לי גם בסוף היום. נכון. שינוי משמעותי, אנחנו נדבר, מעניין אותי להבין איך את משתמשת בזה ביום יום שלך, מה שנקרא, כשזה גם מאתגר נהיה, ולא רק בבוקר ובערב, אז אנחנו נמשיך, היה מאוד מעניין נכון. לשמוע, תודה. תודה. ומפה אנחנו עוברים בתנועה חדה אל ריס לא, פריבר. ערב טוב לכולם. ערב טוב ריס, וריס היא מאמנת כושר לגיל השלישי, ויש לה את השיטה מאימון כוח לחיזוק המוח, וכשדיברתי איתך היה נורא מרגש לשמוע ככה איך את רואה את כל נושא התנועה. אז אוי, גיליתי כבר על מה באת לדבר היום. אז בואי, אוי, זה נע אני גם החוצה. גיליתי עכשיו את הקשר לנירית. אז מדהים. בואי ספרי לנו קצת על הסגולה שלך ואחר כך נרחיב. אני אספר. אז כמו שהבנתם, אני ריס, ואני מאמנת כושר לגיל 60 ומעלה, ואני מאמנת אותם, את המתאמנים שלי, אימון כוח לחיזוק המוח. כי אני גיליתי לפני שנים מה שהיום מחקרים אומרים ומספרים, שתנועה יכולה לרפא, תנועה יכולה למנוע מחלות, היא יכולה לעכב תהליכים שהתחילו, ועוד המון המון סגולות טובות. אז פיתחתי שיטה שקראתי לה מהכוח אל המוח. אז הסגולה שלי היא תנועה. היכולת להזיז את הגוף כדי להזיז את החיים, כדי להזיז מחשבה פיזית, כדי להזיז קיבעון פיזי ומחשבתי. כל פעם שאני מרגישה שאני לא במקום הנכון, אני זזה. אני עוצרת תנועה.
גם כשנכנסתי לבור הכי עמוק, כשתשמעו את סיפור חיי, תבינו. תמיד ידעתי לתת לעצמי את הפוש ולהניע את עצמי קדימה. והתנועה הזאת היא לא רק פיזית, היא פנימית. זאת החלטה לא להיתקע במקום שלא טוב לי. וזו הסגולה שלי, לדעת לזהות כשמשהו לא מדויק ולבחור בתנועה. וזה מה שאני עושה עם המתאמנים שלי. אני יוצרת להם לייצר תנועה קדימה, לצאת מתקיעות, לצאת מכאב, מקושי, ולנוע לעבר בריאות, שמחה, חיבור לעצמם, עצמאות וחופש. וכבר מעל 20 שנה אני עובדת עם אנשים בגיל השלישי, ועוזרת להם להפחית כאבים, לשפר שיווי משקל, להישאר עצמאיים, צלולים ושמחים. והיום אני אספר איך תנועה הצילה אותי מכאב, גם פיזי וגם רגשי. והיא הפכה לכלי הכי חזק בחיים שלי. ואני אתן לכם גם דבר קטן שתוכלו לקחת הביתה ליישם כבר היום, אני מקווה שאני אספיק. אז איפה הסגולה נולדה? הסיפור שלי לא נולד עם תנועה, הוא התחיל הרבה לפני אימונים, כרטיסיות. אני נולדתי לאבא ממוצא רוסי, שתמיד אהב לרקוד, וכבר בגיל 5 הוא לימד אותי לרקוד. בחתונות הייתי נותנת לאימא שלי לרקוד איתו את הריקוד הראשון, ומיד מעיפה אותה בעדינות הצידה ורוקדת איתו. ושם נולד משהו מאוד עמוק, תחושה שתנועה היא שמחה, היא חופש, היא בית, היא אהבה, ובלי מילים גדולות. הגוף שלי הבין שזה המקום שבו אני חיה באמת. בהמשך התחלתי לרקוד בחוגים כמו בלט וג'אז, אבל גבולת הכותרת הייתה שהתקבלתי ללהקת מחול בשם הורה ירושלים, הורה בוגרת, ואני הייתי מאושרת עד הגג. אבל החיים, כמו שאתם יודעים, לא שואלים יותר מדי. והיו פרידות, והיו גירושין, והיו תקופות שלא היה לי כוח לקום מהמיטה. וזה רק חלק קטן שאני מספרת, כי היה לי מאוד כואב. הגוף כאב לי, הלב כאב לי, הראש היה מלא מחשבות, וזה קטע. דווקא כשכואב, הדבר שהכי כדאי לעשות, הכי מתחשק לעשות, זה להיתקע בספה, ולשכב במיטה, ולקפוא במקום, ולהיות בסיפור של למה זה קורה לי. ואני צעירה, יש לי ילדים לגדל, ואז הבנתי משהו. אם אני נשארת במקום, הכאב מנהל אותי. אם אני זזה, אני חוזרת לנהל את החיים שלי. והתחלתי בקטן. לא מרתון, לא חדר כושר, שכל פעם שקשה לי או לא טוב לי, אני מזיזה את עצמי. זה יכול להיות הליכה, והליכה קצת יותר ארוכה. זה יכול להיות ריקוד קטן בסלון, זה יכול לקרות תרגיל קטן, ואז קרה קסם. הגוף זז, המחשבות זזו. וכאב לא נעלם ביום, אבל הוא מפסיק להיות הבוס. ושם אני הבנתי שהתנועה היא לא רק שרירים, היא סגולה. היא כוח שדוחף אותי לצאת ממקומות שלא טובים לי, פיזית ורגשית. והיום אני רואה את זה כל יום באימונים שלי, מגיעים אליי אנשים בני 60, 70, 80, עם כאב בברכיים, עם פחד ליפול, עם תחושה שהגוף בוגד בי, עם אמונה שבגיל הזה אני כבר לא יכול לשנות. ואז אנחנו מתחילים לזוז, לאט, חכם, מותאם, חיזוק, שיווי משקל, קואורדינציה, תרגילי מוח, ופתאום מישהו שעולה מדרגות בלי להרגיש שהוא לא אוחז בכלום, ומישהי שמתיישבת וקמה מכיסא יותר בקלות, ומישהו שאומר לי אני פחות מפחד לצאת מהבית, ואז כבר לא תרגיל, זה שינוי בתודעה, ולהבין אני לא קורבן של הגיל שלי, יש לי תנועה והיא סגולה. בשנים האחרונות הבנתי שהתנועה היא לא משהו שעושים רק בחדר כושר, זו שפה, שכשאני בוחרת לזוז, אני אומרת לעצמי, אני בוחרת בחיים. אני בוחרת כוח, אני בוחרת לא להיתקע, אני בוחרת בעצמאות. וזאת הסגולה ששינתה לי את החיים. כשכואב, אני לא נסגרת, אני זזה. כשקשה, אני לא קופאת, אני מזיזה את עצמי מילימטר אחד קדימה. וזה מה שאני מלמדת היום. תנועה שמחזקת את הגוף, מחדדת את המוח ושומרת על עצמאות, על צלילות, על שמחה, גם בגיל 70 ו-80. התנועה היא בדיוק מה שמחבר אותי לאנשים שאני מלווה, ולא משנה בני כמה הם, או מאיפה הם באו, כולם רוצים לזוז קדימה, כולם רוצים לצמוח ולהרגיש חיוניים, והם באים אליי לשיעורים, והם נוסעים איתי לריטריטים בחו"ל, והם עושים חיים משוגעים, והם נותנים לעצמם חופש, חופש מבריא, וזאת הרמה הכי גבוהה שאני יכולה להביא איתי לאנשים. אז אני אתן תרגיל קטן, דקה של סגולה, משהו שהוא פרקטי, ותקראו לזה דקה של תנועה במקום להיכנע לכאב. כשקשה לכם משהו פיזי או רגשי, 60 שניות רק. לעמוד או לשבת בקצה כיסא, רגליים על הרצפה, ואז 10 פעמים לקום מהכיסא לשבת, עם עזרה, בלי עזרה, עם משענת, לא חשוב, 10 פעמים לקום ולשבת, ו20 שניות לנער את הידיים ואת הרגליים, ו10 פעמים לסובב את הכתפיים, אחורה, קדימה, עם נשימות, וזה לא אימון, זאת הצהרה, זה להגיד לעצמכם, אני בתנועה, אני לא תקוע, יש לי כוח, ותעשו את זה 3 פעמים ביום, הגוף שלכם יתחיל להיזכר,
והמוח יתחיל להאמין. תודה רבה, ריס. בא להתחיל להזיז את הכתפיים ולפתוח את הלב כשאת מדברת. כן. אז תודה, יש לנו עוד מה להעמיק גם איתך ולדבר על זה. איזה כיף. ואנחנו נמשיך רגע עם בתיה. שבתיה, וגם זה מתחבר לנו ישר, מהתנועה שדיברת, פשוט מדהים לראות את זה, קורה כל פעם מחדש. בתיה, באת לדבר איתנו. לא, אני לא אומרת. התנועה של ריס היום מניעה אותי קדימה. אז אספר רגע על בתיה. בתיה היא מתרגלת רג'ה יוגה של ברמה קומאריס. היא חוקרת סקרנית של כל מה שקשור בנשמה. היא רפלקסולוגית ופנסיונרית מאוד מאוד עסוקה. אז על מה באת לספר לנו היום, בתיה? נכון. אני באתי לדבר, איזה מקסים, מתחבר פה הכל עם הכל, שזה פשוט איזשהו קסם. אז אני באה לדבר על הקסם, נשאר בקסם של הריפוי, של הכוח של הריפוי. עכשיו, בשביל להבין מה זה ריפוי, אני הרבה שנים ממש חיפשתי ותרגלתי ומה לא עשיתי בשביל להבין מה זה מחלה. כי אי אפשר ריפוי אם אתה לא מבין מה זה מחלה. אבל קצת הלכתי לכל מיני כיוונים שונים, קראתי ספרים של לואיז היי, אבל הייתה לי תחושה לא טובה של, אני לא יודעת למה, אני לקחתי את זה ככה, אני בטוחה שהיא לא התכוונה לזה, של אני אשמה באיזשהו מקום. הבאתי את זה על עצמי. וכשאני הגעתי לברמה קומאריס, ואני הבנתי מה זה אומר סגולות, לאט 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 לאט, גם התודעה של מה זה מחלה השתנתה אצלי. אני קודם כל הבנתי, כמובן שמחלה זה משהו שבידיים שלנו, זה לא איזשהו גורם קוסמי מחליט להעיף עלינו איזושהי מכה, אבל אין אשמים, אין אשמים. מחלה מבחינתי פשוט סימון, תעשה אחרת. תשנה את הישיבה שלך, אהבתי מאוד לקום ולשבת, אני הולכת לעשות את זה, ותשנה איזשהו משהו בתנוחה שלך, כי אם למשל אני אשים רגל על רגל במשך 2, 3, 4 שעות, בטוח שתכאב לי הרגל מאוד. כל הרעיון הוא לשנות את התנוחה של הרגל. אבל המחלות שהן באות לידי ביטוי כבר בתוך הגוף, זה השלב האחרון. קודם לזה, כל מיני דברים שאנחנו עושים לא נכון. למשל, אני גיליתי שאני רכושנית על הנכדים, על הילדים, מחשבות דאגניות התחילו לרוץ לי פה ושם, לא פלא ש15 שנה אולקוס. אז הבנתי לאט לאט שיש לנו את הרכושנות, יש אנוכיות שאני רוצה משהו לקחת בשביל עצמי, יש כל מיני מאוויים, אני בטוחה שאתם מבינות את הדברים האלה, מין מאוויים, רצונות, השתקקויות, כל מיני דברים כאלה, יש לי מספיק, אין לי מספיק, כל הדברים האלה הביאו עליי, אני לא מדברת על האחרים, למצב ממש ממש לא טוב. וברגע שגיליתי שזה לא מי שאני, שיש לי פה איזושהי טעות חשיבה, זה לא מי שאני, אני זה ריפוי, אני זה אהבה, אני זה שמחת חיים, אני זה ניקיון מחשבתי, כל הדברים האלה, אני זה אומץ, שאף פעם לא חשבתי שזה מי שאני. הריפוי הפך להיות ריפוי טבעי. זה פשוט עבד כמו איזשהו קסם כזה. במקום שאני אלך וכל הזמן אנסה לטפל ב1, 2, 3, 4, 5, אני מגדילה את כל האינבנטר של מה שטוב בתוכי. ועוד יותר יפה מזה, גיליתי שאני לא לבד. אני גם לא צריכה לעשות את זה לבד. אני יכולה להיות בשקט, להתחבר למי שאני, להוויה שלי הרוחנית,
אנחנו קוראים לזה נשמה, שזה היה לי חידוש. אני נשמה, בסדר, אבל גם הם נשמה. טוב, נו באמת, כולם נשמות טובות. אז היה איזשהו גילוי כזה מבחינתי, גילוי מקסים, שפתח לי את הלב, ואז לאט לאט אני מתחברת פנימה, ואני מתחברת גם לבורא עולם, לאבא שלי. לוקחת את האור שלו בשביל הריפוי. וכשהתחלתי לתרגל את זה, היה לי, את סיפרת על, סיפרו פה על בעיות של בריאות, בעיות עיניים, ברכיים, מה לא. פשוט נכנסת למקום הזה, המתוק הזה של השקט, כי כנראה שקט גם נדרש בשביל להסתכל על עצמנו פנימה, ומביאה את הכוח הזה האדיר של הריפוי. זה בילט אין עם הנשמה. כמו שקלקלנו אפשר לתקן. אבל צריך להיות שני תנאים. אחד זה להיות מאסטר, אנחנו קוראים לזה רג'ה יוגה, ואני אימצתי את זה לעצמי, בואו נראה אותי קצת מאסטר. ודבר שני, צריך אמונה, ודאות, משוכנעות, שזה אמור לקרות. ופשוט, עכשיו נזכרתי עוד משהו, אני חושבת, אולי גם סבלנות. סבלנות קצת, קצת. בקיצור, כוח של הריפוי הזה, זה מין סגולה, מגה סגולה, אני חושבת. תודה לכם. תודה, בתיה. סקרנת אותי מה זה אומר להיות מאסטר. את בהחלט, אני מרגישים את זה ממך, ואני אשמח לשמוע אחר כך עוד קצת איך, למה ככה את מכוונת. ובאמת היה מעניין לשמוע את שלושתכם בעצם מדברות על באמת, בתיה קראת לזה קסם, אני נורא מתחברת לזה, על איך הקסם הזה פועל בתוכנו, וכל אחת כאילו מהזווית שלה. אז מצד אחד באמת דיברתם על המון טכניקות, וגם נורא אהבתי, כל אחד כבר נתנה איזשהו טיפ קטן כזה, לאיך להתחיל את זה. אבל החיים הם לא כולם, איך אני אקרא לזה, מתנהלים. אנחנו יכולים לפתוח את הבוקר, ואולי נתחיל נירית ככה לצלול, אנחנו יכולים לפתוח את הבוקר עם חיוך, עם הכוונות שלנו, להדהד את המילים. גם כל הפאנל הזה, דרך אגב, מבחינתי, שהוא פאנל סגולות, המטרה שלו הוא דרך הדיבור, להדהד את התדר, את האנרגיה של הדבר הזה. אז אני ממש מסקרן אותי מה קורה אחר כך כשהדברים מתחילים להשתבש. ואיך את יכולה, והאמת אולי זו שאלה לכל אחת מכם, איך כשלא טוב לנו, כאילו בואו אולי נשאר ככה ביחד לרגע ונשנה את הפורמט. איך באמת כשמשהו לא מסתדר, אם אנחנו מדברים על מילים, אז פער בין איך שזה יוצא לי מהפה למה שהתכוונתי, הרי לא תמיד המילים יוצאות לנו מושלם. איך אנחנו יכולים להשתמש בכוח הזה שהוא ככה יכול ללכת לכל מיני כיוונים? אני אתחיל קודם כל שאני חושבת שאנחנו מדברות את אותה שפה בגופים משלימים. כלומר, בתיה מגיעה ממש. מעולם הרוח, ריס מגיעה מעולם הגוף, אני מגיעה מעולם התודעה והתקשורת, כלומר, וזה כולנו גופים שהם משלימים לאותו מסר מאוד ברור, שבא ואומר שמילה בסופו של דבר זה לא רק תקשורת, זו תחושה, זאת יצירת תחושה. אז כשאת באה ואת אומרת שמגיע האתגר, מה קורה, זה בעצם שנייה לעצור, דקה לעצור, מה שאנחנו לרוב לא עושים, שאנחנו פוגשים רגעי אתגר, מילים שמקבצות אותנו, שסוגרות אותנו, שמרחיקות אותנו, שמפעילות אותנו, זה דקה אחת לפני שאנחנו מעדידים את זה החוצה, ומבקשים מהצד השני שיבוא ויתקשר את זה בדרך שונה, זה שנייה להבין אצלנו על מה זה יושב, שזה אחד הדברים הראשיים שאני מבקשת מאנשים להבין, שאנחנו בעצם מסתובבים כמו מסך הפעלה, עם מלא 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 כפתורים לחיצים בכל מיני מקומות, בצ'קרות של העין השלישי, בצ'קרות של הגרון, הלב, הבטן, היצירתיות, הכל, וכשמישהו אומר לנו משהו, אז זה לוחץ לנו. עכשיו, הוא לא מודע למה שהוא לוחץ. עכשיו, אם אנחנו נהיה במודעות ששנייה שנייה נתפוס איפה זה תופס אותנו, למה זה תופס אותנו עכשיו, נקדיש לזה מחשבה, זה בדיוק כמו שריס אמרה, אני מקובעת, אני מקובצת, אני קמה, אני נעה כדי לנסות להבין מה יקדם אותי, כי כל פעם שאני שואלת אנשים, כשאני מדברת איתם על נושא של תודעה, זה מתחבר גם לנושא של מה שבתיה אמרה.
אני בוחרת להיות במקום של סבלנות, אמונה, נוכחות כדי לצאת מהסיטואציה שבה אני נמצאת, כי אני מבינה שזה נורמלי, זה טבעי להרגיש רגשות כאלה, אבל שנייה, מה אני עושה עם זה כרגע? האם זה מקדם אותי או האם זה תוקע אותי או לוקח אותי אחורה? והבקשה היא בעצם לעצור. שנייה לעצור, לתת למילה שנייה אחת לגרום להבין איפה זה תופס אותי, איפה זה לוקח אותי, מה זה עושה לי, למה זה עושה לי את מה שזה עושה לי, לחקור את האני פנימי, ומשם אפשר להפוך את השיח למשהו אחר, כי אם נתקשר את זה החוצה, אם נביא את זה ונתקשר את זה החוצה, אז כל מערך השיח יכול להשתנות. זה קצה כן, המזלג. את לקחת את זה מכיוון התודה, אני אוהבת את זה, אני נורא מתחברת כמובן, אבל אני כן חשוב לי להביא את הכוח של המילה שאת מביאה איתך, אוקיי. ולחשוב, אוקיי, אנחנו חוקרים, אבל בסוף באמת, הרבה פעמים, ורואים את זה, זה נכון שזה קורה כשמישהו משני הצדדים מתורגר, נקרא לזה, שזה נגע לו במשהו, ואני עדיין שואלת, הרבה פעמים אני רוצה לפעמים להגיד דברים, ואני בטוחה שזה יצא ככה לעוד אנשים, וזה לא יוצא ככה, זה לא נשמע את ככה. מדברת על הפער בין התקשורת שנשמעת לתקשורת שנקלטת בעצם? למשל, כן, או בין הכוונה, דיברנו אולי, הפער נדמה לי שאני ואני בין דיברנו קצת בין המסר לבין הכוונה הזה. להבנה, איך את מה שנקרא כשזה קורה לך, מה את עושה שם? את האמת, באמת, מבחינה פיזיולוגית, קודם כל נושמת. דבר ראשון, אני מזכירה לעצמי שנייה, תנשמי. זה שנייה אחת, תנסי דקה אחת לנשום, כי המסר לא עובר. כי זה גם, את אומרת לי שנייה אחת, בואי נבדיל את זה במודעות, אבל הבסיס הוא מודעות, קודם כל, בלהבין, דקה, זה לא מתקדם כמו שאני רוצה. משהו לא מתפתח כמו שאני רוצה, וזה מתחיל לאבד שליטה. אז קודם כל להבין שנייה אחת מה קורה. אז שנייה אני דקה נושמת. הדבר הבא שאני עושה, אני באמת, קודם כל, מתקשרת את זה החוצה. אני באה ואומרת, משהו במסר לא עובר נכון, בוא נעצור שנייה אחת. דקה פוס, בוא נעצור ובוא ננסה חשיבה מחדש וננסה להבין איך להגיד את זה נכון, כי מה שאתה אומר לי אני לא מבינה, ומה שאני אומרת לך גם כאן לא מובן. עכשיו מבחינתי זה נורא פשוט, נורא ברור, אבל לא מובן. מבחינתו אותו דבר, הצד השני שמדבר איתי. אבל אם מסר שיש פער בין המסר שנשמע למסר שנקלט, יש פה בור באמצע. אז או שנבנה גשר, או שנבחור ליפול לתוכו. אני בוחרת לבנות קשרים. והקשרים שלי נבנים דרך תקשורת, דרך תודעה, דרך מודעות, דרך זיהוי של טונציה של אדם שאני מזהה שהשיח שלי הופך להיות לא נעים, דרך מימיקה של הגוף שאני מזהה שהבן אדם כבר לא איתי ולא מקשיב, דרך הרבה מאוד פרמטרים של תקשורת מילולית ובלתי מילולית, ואני פשוט שמה לב לפרטים הקטנים, ואת יודעת מה הפאנץ' ליין הכי גדול? הכי גדול. אני משחררת אגו. זה לא רלוונטי לי להיות צודקת. זה לא מעניין להיות צודקת ברגעים כאלה, זה מעניין איך אני פותר את הסיטואציה כדי להביא אותה לידי פתרון, כדי לקדם את הסיטואציה הלאה. ומשם אני בעצם מפתחת את הדיון, כי אין מה לעשות, אנחנו בני אדם ואנחנו מגיבים מתוך הקישקע של הקישקע, כמו שאומרים. ממש, מודעים ככל שנהיה. מה שנקרא, אבל אני צודק, כמה אנחנו לפעמים נכנסים שם על לא, הנישה. הוא לא אמר לי סליחה, היא לא ביקשה סליחה, היא לא אמרה שהיא מצטערת. נו, מה, לאן זה ייקח אותנו באמת? מה זה יעזור, המצטער, סליחה. בואו נתקדם לידי פתרון ונבין מה... אני רק אסכם כדי לא לקחת לבנות המדהימות את לא, הזמן. אבל רגע, לפני שאני מסכמת, אולי ריס ובתיה, בוא נראה רגע, לא, נוסיף... כאילו לפני שאנחנו אה, עוברות לריץ ובאתי, אני רוצה להגיד רק משהו אחד נוסף, שבטח ששתיכן תשלימו, זה לקחת אחריות. ריס ובתיה גם דיברו על זה גם כן. זה לקחת אחריות על הגוף שלנו, על השיח שלנו, על מה אנחנו יכולות לעשות אחרת, על מה אנחנו יכולים לקדם את זה ולקדם, ואני חושבת שזה גם חלק מהמהות שכל הסגולות שדיברנו פה, זה גם על לקחת אחריות, שזה קטע סחלטני עוד יותר. שזה קשוח, אבל זה בר ביצוע. בתיה, ריס, אתן מוזמנות להצטרף. יש לי בערך משפט להגיד על כל משפט שנירית אמרה, אני יכולה להגיב. אני יכולה להגיד שמהצד שלי, אנשים שמגיעים אליי בדרך כלל הם אנשים שכבר עברו את הסף שבתיה דיברה עליו. בתיה מדברת על החלטות מתוך מצוקה פיזית של הגוף, ואנשים לצערי מגיעים אליי כבר אחרי שקרה מקרה. אחרי שכבר נתפס הגב, אחרי שכבר הברכיים כואבות. לא היה להם את המקום הזה בחיים באמצע, השנייה לפני, שנירית מדברת עליה, יש איזה קטע
היא תופסת את עצמה ואומרת, אולי אני אעצור לרגע כאן כדי שזה לא יידרדר. אז אני לא מצאתי אנשים הרבה שאומרים, אולי אני אתחיל להתאמן, כי אני יודע שבוודאות מחקרים מראים שהתעמלות או תנועה או כל דבר שגורם להעלאת דופק, עוזר למנוע מחלות. עדיין לא הכרתי אנשים שאומרים, יואו, את יודעת מה? זה רעיון טוב לעשות שנייה אחת לפני. אז אני מקבלת אנשים שהם כבר בשלב פיזית הם מרגישים פחות טוב, ואז הם מקבלים הוראה מרופא, או עצה מחבר, חברה, אולי תתחיל להתאמן להתחזק. ושם אני נכנסת. ואז אני צריכה לראות באמת מה כאן הגורמים המשפיעים. האם זה משהו רגשי שיושב לו על הכתפיים? האם זה איזושהי מטלה שיושבת לו על הגב? האם זה חוסר יציבות בחיים שגורמת לכאבי ברכיים? האם האגן שלו לא מאוזן, שפשוט מסיט אותו מהדרך שהוא הלך בה? וזה מאוד מעניין לראות כי כאן נכנס הניסיון. הניסיון של עבודה עם אנשים ולהכיר אותם ולדעת מה הסיפור שמאחורי המבנה המדהים הזה שאנחנו קוראים לו גוף פיזי. וכמו שבתיה אמרה, אנחנו צריכים בהחלט להקשיב לגוף שלנו כדי לדעת מה התהליך שאני צריכה כדי למנוע. המניעה היא השלב שבו אני מדברת במקומות כמו כאן, אני מרצה לקהל ואני אומרת להם, בואו תבינו שמגיל 36-40, הגוף שלנו שעלה ועלה ועלה והתחזק ונבנה, מתחיל להיחלש ולהיחלש ולהיחלש. והגוף שלנו הוא בעצם כמו מודל של רכב, שהולך ומתיישן, וככל שהוא מתיישן אנחנו זקוקים ליותר טיפולים ברכב. אותו דבר הגוף שלנו, רק שהגוף הנפלא שלנו אין לו הרבה תחליפים. אנחנו יודעים ש, שתנועה מבחינת מחקר עוזרת גם לבלום מחלות שכבר קיימות. אז כל מי שמקשיב לשידור הזה, אני אשמח מאוד שיחשוב חצי דקה קודם, צעד אחת לפני שכבר הוא אומר, טוב, אין ברירה, אני צריך להתחזק, לדעת שהוא יכול לעשות את זה בתור דבר מקדים, וגם לדעת שכל מי שאפילו רשום לו בגנטיקה, כל מי שסביבו הוא מאוד מאוד שמן, כל המשפחה הם במשקל יתר, כל מי שנמצא סביבי, כולם מקבלים אירוע לבבי, או שחלילה נפטרים בגיל 40, 50, כולם סביבי, אנשים שחולים. גנטיקה היא רק בסביבות ה-30% מגורם משפיע, ואני יכולה לשנות את זה. אני יכולה במו ידיי לשנות את זה, בכל מילותיי לשנות את זה, בכל העבודה המחשבתית לנקות ולנקות רעשים שבאתי מספרת עליהם, אני יכולה למנוע את זה. אז כל מי שמקשיב לשידור הזה, אני ממש אשמח פשוט לאמץ את השיטה של להקשיב, להבין, להטמיע פיזית את הפעילות הזאת, ואז גם להיות בראש שקט. אנחנו כל הזמן מדברים על מה ניתן לעשות שנייה עכשיו לפני, שנייה אחת לפני. וזה לא ממש המקרים שמגיעים לאימון, לחיזוק הגוף, להעלות מסת שריר במקום מסת שומן, לחזק את העצם במקום לקבל מכה קטנה ופתאום העצם נשברת לכאורה ללא סיבה. אין דבר ללא סיבה. אין דברים שקורים לנו סתם. אנחנו יכולים רק להקשיב, להחליט מה אני עושה עם זה, לשנות או להגיד עוד קצת, לא נורא, זה יעבור, זה יהיה בהמשך, וזה מרתק לראות עד כמה אנשים שמגיעים אליי, פתאום מישהי שאומרת לי, לא, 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 אני לא יכולה להתכופף לרצפה, למזרן, כי כואבות לי הברכיים. או אדם שאומר לי, לא, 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 אני לא יכול לשכב, כי הראש כשהוא נמצא לרצפה, אני מקבל סחרחורת. או אדם שאומר לי, לא, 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 כדאי שאני לא אבוא היום, כי כואב לי הגב. ואני אומרת להם, קחו את כל מה שאתם חושבים, ותהפכו את זה. פשוט תגיעו. אני כבר עליי הידע, הניסיון של איך להפעיל אתכם, איך להקים אתכם, להעמיד אתכם על הרגליים. אל תוותרו. אל תוותרו, אני ממש אומרת לאנשים, כל מה שאומרים לכם, שבו, אולי תנוחו, אולי תשכבו במיטה, זה מדהים איך הגיע אליי אדם לפני שבוע שקיבל הוראה בבית, אשתו אמרה לו, אולי תנוח, אולי קצת תשכב, אני אמרתי לו, כל מה שאומרים לך, תעשה בדיוק הפוך. בוא, תזיז את החיים שלך. אתה מזיז לא רק את הגוף, אתה מזיז את כל החיים שלך, אתה מזיז את האנרגיה שלך, את השמחה שלך. מחקרים מראים שההורמונים שלנו בראש מופעלים על ידי תנועה. צריך פשוט לדעת, ללכת למקום הנכון, וכשמגיעים למקום הנכון, יודעים.
מרגישים את זה בלב, וזה מדהים איך זה, הקסם הזה קורה כל הזמן מחדש, ואני ממש מבסוטית. את מזכירה לי, יש לי חברה פיזיותרפיסטית, וזה באמת ככה, כמה עבודה בכלל על האנרגיה, וכאילו לעזור לאנשים, פשוט לייצר את החשק הזה לתנועה. את את יודעת מתי מדברת, זה ואת קורה? באמת, את עושה חשק, אין לי מילה, את עושה חשק לנוע כשאת מדברת, את יודעת מה אז אני הדבר מאוד הכי יכולה... קשה? מה? תמר, את יודעת מה הדבר הכי קשה? נו. הוא לנעול את הנעלי התעמלות ולצאת מהבית. זה הדבר הכי קשה. לקום, להניע את עצמך, זה הדבר הכי קשה שיכול לקרות. כי once זה קרה, once בן אדם מקים את עצמו ואומר, אוקיי, אני קם, הולך, נכנס לאוטו, הוא כבר בדרך, הוא לא יעצור. ברגע שהתהליך מתחיל, הוא כבר ממשיך. ואז כשהם מגיעים, הם פשוט, את יודעת, לפעמים זה אולי באסה של דקות ראשונות, שיאללה, טוב, נו, עכשיו להתחיל, ואולי קצת קר לי, ואולי קצת לא נוח לי, ואולי המזגן לא מספיק חזק, אבל אחרי כמה דקות משהו אנרגטי משתחרר בנו. וההתמסרות הזאת כבר קורית אחר כך לבד. וכאן זה כל הקסם. נכון. התנועה היא קסם. היא גם תנועה אנרגטית, היא גם תנועה מחשבתית, היא גם קסם של חשיבה, רגע, מה אני אומרת? היא גם קסם של אולי אני אחשוב אחרת, היא גם קסם של להגיד, וואלה, יש פה משהו. וזה נפלא להיות מוכן לשחרר את הקיבעון. יפה. ממש. מה את אומרת, בתיה? אני התלהבתי, כי היא מספרת את הסיפור שלי. אני התחלתי לרקוד ריקודי עם לפני חודשיים, או, מהמם. עם כאבי ברכיים נוראים, פשוט. אבל מה שאני דיברתי מקודם על האמונה ועל המאסטריות, אני לקחתי את זה למקום הזה, ואמרתי, אני לא הולכת לוותר. זה פשוט מה שקורה פה היום, זה משהו, אין לי מילים לזה. ולא ויתרתי, ולא ויתרתי, ולא ויתרתי. ואחרי, זה כאילו איזה סיינס פיקשן, אני לא יודעת, אני הדוגמה שלך. כל פעם כאבי הברכיים פחות ופחות. אבל אם לא הייתה לי את האמונה הנחושה הזאת, ועוד המורה שמה סיפרה על מישהי שהיא גם רוקדת אצלה כבר כמה שנים והלכה לרופא, והרופא אמר לה, מה, ריקודים? לא, זה לא בשבילך. אז אני לא שאלתי אף אחד. אני הלכתי לרקוד וזהו. אבל אני חושבת שהייתה צריכה להיות לי אמונה מוחלטת שזה יהיה בסדר. ואת האמונה המוחלטת אני לוקחת מההפרדה ביני לבין הגוף. מהאימון הזה, שאני מתרגלת אותו כל יום, כל היום, כמה שאני יכולה יותר, שאני זה לא הברכיים, אני זה לא הרגליים, אני זו שתומכת ברגליים, אני ישות אנרגטית, אני כוח החיים של הגוף הזה. מה הוא יעשה בלעדיי? טוב, מה אני אעשה גם בלעדיו? בסדר. יש לנו איזשהו קשר for good, מה שנקרא. אבל אם אני לא הייתי מתרגלת את זה, אני לא חושבת שהיה לי אומץ. אני אומרת את זה בפירוש. אם לא הייתה לי את האמונה החזקה הזאת, שאני יכולה להביא על עצמי את הריפוי, ולא יקרה כלום, ואני לא הייתי כזה בן אדם אמיץ. אבל אם אני זה לא הוא, אז הכל בסדר. והקשבתי לו, הלכתי לריקודי עם, בגלל שזו תנועה שאני שולטת בה, זה לא מורה אומרת לי איזה תרגיל. כאילו זה מה שהתאים לי. והחלטתי שכשיפסיק להתאים לי, אז אני לא אלך יותר. וזה עבד יפה. ואני נותנת, מאוד אהבתי שאת אמרת אנשים מבוגרים, אני נותנת הרבה שיחות כאלה במקום שהוא במיוחד בשביל מבוגרים. אמרתי שיש פה המון קשרים מאוד מאוד יפים. וגם עם המילים, אני הייתי פעם מורה ללשון, ושמתי לב לכל מה שאני אומרת, אז זה מאוד נחמד.
הם כל כך משתפים פעולה, לא בהתחלה. אני עושה איתם גם תרגילי נשימות וגם קצת תנועה וזה, אבל אנחנו בעיקר מדברים על זה שהגיל לא אומר הרבה. אנחנו נשמה נצחית. הרוח שבתוכי היא לא בת גיל מסוים, נשמה נצחית. הגוף הזה שקיבלתי אותו כמתנה, אני צריכה להשגיח עליו יפה יפה, אבל אני כוח הריפוי שלו. אני הנשמה כוח הריפוי שלו. אז זה מה שהיה לי להגיד. ואתמול, סיפור קצרצרון, קמתי, לא שומעת באוזן אחת. לא שומעת. אני לא חושבת שקודם, אם לא הייתה לי את ההפרדה, אמרתי יופי, מזל שיש לי שתיים. כאילו קצת חוש הומור זה גם טוב. אבל אם לא הייתה לי את ההפרדה הזאת ביני לבין הגוף, שנים הזדהיתי עם מה שהוא עובר. כואב לו, כואב לי. מה זה כואב לו? זה לי כואב, כן? אבל זה נתן לי אומץ ללכת לרופא, להשיג פה, לא נעלה אתכם. בחצי יום מצאו לי מה יש לי, למה יש לי, וגם את הפתרון. קסמים, פשוט קסמים. נדיר. העולם הוא קסם, קסם. אתם יודעים, אתן מדברות, ובעצם כשאני מדברת הרבה פעמים על כאב, אני חושבת שלמדתי את זה, בזמנו דיברה על זה איילה אלישע מאוד יפה, שאני אוהבת את איך שהיא מנסחת. כאב בעצם מבקש מאיתנו לנוע. עכשיו, כאב יכול להיות במובן הפיזי, של הגוף הפיזי. כאב אומר משהו לא טוב לנו כרגע, בצורה שבה אנחנו הולכים, ואתם גם על זה דיברתם. אז אצל ריס זה בעצם בא לידי ביטוי בכאב בגוף הפיזי. זאת אומרת, עכשיו אתם כולכם מחברות את זה אחד לשני, זאת אומרת, זה מאוד שזור, אבל יש את הגוף הפיזי שיכול לכאוב, ואז באמת אנחנו נשנה תנוחה, אנחנו נשנה את הגב, אנחנו נקום ונעמוד מהכיסא, כמו שאמרת, או נסובב את הכתפיים. יש את הכאב ברמה, נקרא לזה, הנפשית, אולי המנטלית, המיינד שלנו, והמילים סופר משפיעות על הדבר הזה, ויכולות לייצר את התנועה. וכשאנחנו, את הדיבור שלנו, כאילו לעשות את השינוי בדיבור הפנימי, את דיברת הרבה על הדיבור הפנימי, ויש את הנשמה, וכשכואב שם, מה זה התזוזה הרוחנית? זאת אומרת, מה מתבקש מאיתנו לנוע? אולי אני לא בייעוץ שלי, אולי אני לא, להבין רגע שנייה, אולי משהו לא מחובר פה כרגע. ואני מנסה לחשוב ככה, אני שומעת את שלכם, אנחנו באמת מדברים את הכל, כי אם מסתכלים תודעתית, אז הכל מתחבר. באמת דרך הגופים השונים, אבל אני שואלת מה עוזר לכל אחת מכם, אני אקרא לזה שנייה רגע, לבחור באור, דיברנו על חנוכה, לבחור בטוב, כי אני דווקא לוקחת את הרגעים האלה שהחיים לא מסתדרים לפי התוכנית, שאני מוציאה משפט עצבני מהפה, שאין לי כוח לקום לשים את הנעליים, מסכימה איתך, לשים את הנעליים זה החלק הכי קשה, שזה מעניין, זה הקבלה אולי בהחלטה שדיברנו עליה, או שבאמת כואבת לי האוזן. כאילו, מה שמה עוזר לכם לזכור, לבחור, ולנהל את הדבר הזה? כי זה המקומות שהרבה פעמים לוקחים אנשים ככה למקום שהם לא שולטים בחיים שלהם. אתם מדברות המון על הבחירה ועל ההתנאה, מה עושים כשזה לא ככה? לא מרגיש ככה לפחות. מי רוצה להתחיל? אה, אני יכולה להתחיל. אני חושבת שזה משהו שאני באמת כל הזמן במחשבות מטפלת בו, זה הפחד מלהיות תלויה באחרים. ואני כל כך עובדת עם עצמי על עצמאות שלי מכל הבחינות. זה לא רק בחירה מבחינה כלכלית או מבחינה אה, זוגית או כל הבחינות. אני מאוד רוצה להיות אדם שיכול לסמוך על עצמו. וכשאני מדברת על זה מהפן הפיזי שלי, אני אומרת שאני רוצה להתבגר בתור אדם צלול, בתור אדם חזק, שלא זקוק ליד שתרים אותו,
או למישהו שיעזור לו לקום, ללכת, לנהוג, להגיע למקומות, וזה מקום שהוא מאוד מאוד עמוק בפנים, כששאלתי את עצמי למה בחרתי בחיזוק, ולמה בחרתי בעידוד של אנשים לטפל בעצמם. ואני חושבת שזה משהו שמאוד יושב לי שם, כשאני אומרת לעצמי, אולי אני לא אלך היום, כי קצת קר בחוץ, והגשם צריך להגיע, ואולי אני אבטל משהו. אני חושבת לעצמי מחשבות, ואז אני אומרת, אל תתני לעצמך אפילו את האופציה, גברתי הנכבדה, לחשוב על ויתור. הוויתור הזה הוא ויתור, הוא לא רק בפן הפיזי, הוא בהרבה דברים. זה משהו שמחזק אותי באופן אישי. להיות חזקה ברצון שלי, בהתמדה שלי, בהישגים שלי. אני באמת חושבת לעצמי על נקודות בדרך שיכולתי לוותר מלא פעמים. יכולתי להיות במקום הזה שבו יכולתי בהזדמנות כלשהי בחיי להגיד, את לא צריכה לעבוד. ואחר כך יכולתי להגיד, אין לך פריבילגיה לא לעבוד. ואחר כך יכולתי להגיד, אבל מה, תישארי לבד? וההבנה הזאת של כן, אני אהיה לבד, ואני אסתדר, ואני לא מאחלת לעצמי להתבגר עם מישהו שלא מתאים לילדים שלי, שאפילו שהוא האבא שלהם, אז כן, אני אאלץ להיפרד מאב ילדיי, כדי לא לחיות בצורה שאני לא מעוניינת. ואני באמת מסתכלת על נקודות ציון בחיים שלי, שכל פעם זה ליווה אותי, כל פעם זה מלווה אותי, עד עכשיו, של להגיד, אל תישארי במקום שלא טוב לך. זה, זה משפט שמרגיש לי, המילים האלה מרגישות לי נכון. וההחלטה הזאת והטיפול הזה בגוף הפיזי שלי עוזר למיינד שלי להיות יותר חזק. ואלה ההחלטות. אני בטוח ש... זה סופר עוצמתי, כי אני כל כך מסכימה איתך לגבי כל מה שאת אומרת פה, כי אני חושבת שאחד הדברים שהם הכי חשובים זה הנושא של בחירה. יש לנו כל יום, בכל רגע נתון, כל פעם מחדש, אפשרות לבחור. לבחור מה נכון לנו, מה מדויק לנו, מה מקדם אותנו, מה מפתח אותנו, מה ישמש אותנו נאמנה עכשיו. כדי להיות במקום כזה, אני יכולה לבוא ולהגיד לך שאם יש מחיר, זה מחיר שצריך להסכים לשלם אותו. כי להיות במקום של התפתחות ומודעות, שבאמת הופכת אותנו כמו שאת שואלת, להיות במצב שאנחנו יכולים להתמודד מול אתגרים, ובאמת לעשות את כל הפונקציות המדהימות שאמרה פה ריס, ושאמרה פה בתיה, ושאת אמרת, ושכל האנשים שאנחנו סובבים בחיינו אמרו, זה באמת להיות להסכים בנושא של אני באמת רוצה לבחור אחרת. אני שנייה אחת רוצה באמת לחשוב מקדם אותי, תוקע אותי. הרופא אמר לי כך לעשות, לא נכון לי, זה נכון לי באמת או לא נכון לי? האם זה מדויק לי או לא מדויק לי? מה הקול הפנימי שלי אומר? מה אני רוצה לעשות, לאן אני רוצה להגיע? מה זה יקדם אותי אם אני אבחר במילה הזו במילה הזו? זה עניין של בחירה, פר אקסלנס, מודעות ובחירה, ויתרה מזאת, אני אגיד לכם עוד משהו שבעיניי סופר חשוב, זה רצון. כי הרבה מאוד פעמים מכל מה שאנחנו מתארות פה, אנשים נמצאים בתוך מקום שצורך, אני צריכה לעשות את זה, אני חייב לעשות את זה. אם אני לא עושה את זה, אגיד, ואמרו לי שאני צריך, אבל רגע, אם יש צורך, זה יהפוך להיות משימה. אם יש רצון, זה יהפוך להיות פועל יוצא. אני יכולה להגיד לך שדבר אחד, אני כל הזמן חוזרת, אני תמיד מספרת שהכושר בורח ממני. את רצה לכושר, אני ממני, הכושר בורח. עכשיו, זה עניין של הבנה שזה הכל אני, אין אף אחד אחר שאשם. זה תירוצים וזה סיבות, ואני מתרץ את עצמי מיליון תירוצים. בואי, כאילו חופשי על הבר, אני מתפתחת בכל כך הרבה מובנים, פיזית, סיריוסלי, אומרת לך את זה בשיא הרצינות, מיליון תירוצים, מלכת התירוצים. עכשיו זה נוגד את מי שאני ואת מה שאני ואת מה שאני אומרת, אבל אנחנו לא מושלמים. אנחנו שלמים ואני תמיד אומרת, זה יגיע, זה יבוא, ואני קוראת מחקרים ואני מבינה ואני מסכימה איתך, זה הכל פיזיקה קוונטית, והלוואי עליה כמו בתיה להגיד, יאללה, עכשיו אני הולכת לרקוד ריקודי. את יודעת מה אני עושה? אני רוקדת שנות ה-80, אחד ליום חמישי ואחד לשבועיים, במשך 3-4 שעות, רקדתי
אוקיי? עכשיו זה באמת ה-say, אבל זה באמת המקום שאני רוצה לבוא ולהגיד שזה מודעות, שזה רצון, שזה הקשבה, שזה בחירה וזה נחישות. זה באמת נושא של כל הזמן להתפתח, וכל הזמן לשאול שאלות ולחקור ולקחת אחריות. והדבר האחרון זה באמת לשחרר שיפוטיות עצמית. כאילו אנחנו צריכים להיות במקום של באמת גם לקבל, זה בסדר להיות במקום שאנחנו נמצאים בו, ולדבר על עצמנו מילים טובות, כל כך חשוב, שגם כשהסביבה שלנו מדברת עלינו מילים לא טובות, להזכיר לעצמנו מי אנחנו ומה אנחנו. באמת, זה אחד האתגרים הכי עוצמתיים שאני עוברת איתם מדי יום, שאני בוחרת בהם, פשוט זו בחירה, כל יום, כל מקס- יום, כל רגע. נירית, אני רוצה להתחבר למה שאת אמרת עכשיו, ולהגיד, דדי ג'אנקי, זה נפטרה בגיל 104, הייתה מנהלת של הארגון שלנו, והיא אמרה שאם אני אדבר אל עצמי, סליחה, אם אני אדבר לאחרים כפי שאני מדברת לעצמי, אני כל היום אתנצל. חמודה. גדול, זה נכון? נכון, אבל זה גדול, נכון. גדול, בדיוק. עכשיו אני רוצה להתייחס למה שאת שאלת תמר, וגם למה שנירית. באמת שלפעמים יוצא איזושהי מילה כזאת. לא משהו, באמת. כאילו, תגובה לא משהו, ואיזשהו כעס קטן וזה. את אמרת, סולחת לעצמי, או איך אמרת באיזה מילים, מפרגנת, לא, איך את אמרת את זה? אני לא זוכרת בדיוק, אבל לחבק את עצמי. אני אימא, ועצמי זה ילד, ואני אומרת לעצמי דבר ראשון, אז פישלת. בסדר. קודם, איך את אמרת אחריות? אז לקחתי אחריות על מה שאמרתי, אבל אני לא מאפשרת, כי נדמה לי שגם את הזכרת, שמילה מובילה למחשבה, מחשבה מובילה לרגש. אני לא מאפשרת לרגש השלילי הזה לתפוס עליי בעלות. נדמה לי, תמר, שאלת על המאסטריות. זה מאסטר בעיניי. מאסטר זה לא זה שהוא תמיד בשליטה. מאסטר זה שברגעים הכי לא משהו שלי, אני מאפשרת לעצמי לחבק את הילד הזה, שהוא לא, יצא לו איזשהו ביטוי לא משהו מהפה. וזה כל כך מחזק, כל כך. אם אני לומדת את התרגיל הנחמד הזה, אנחנו קוראים לזה מאסטר וילד. מתי אני צריכה להיות ילד? מתי אני צריכה להיות מאסטר? ועושה את העבודה הזאת, אז בסדר. עכשיו, זה לא מוציא אותי איך אומרים, מנקה אותי. זה שאני יודעת שאני אומרת לעצמי בסדר. אבל אני מבטיחה לעצמי, מה שגם את אמרת, הבטחה, אני מבטיחה לעצמי שבפעם הבאה אני אהיה יותר זהירה עם המילים. וגם אבקש סליחה. מה קרה? אפשר גם לבקש סליחה. סליחה זו סגולה נהדרת. אז ככה, זה מה שעולה לי כאן כרגע בראש, כל מיני כאלה מחשבות. אני חייבת להגיד משהו לבתיה, שזה גם משהו שאני לומדת זן ובודהיזם בחצי שנה האחרונה. ואחד מהדברים שהוא אמר לי שם, המורה, ואני רואה את זה בכל אחת מכן שאנחנו מדברות, הוא אמר לי, את יודעת מה זה גורו? אמרתי, מה זאת אומרת גורו? גורו זה כת, זה מישהו שמריצים אותו, והולכים אחריו ביין עיוורת כשכר, הוא אומר לי, לא, לא, לא. גורו זה אדם שמאיר את החושך. זה כן, זה שמאיר את יפה. החושך באמצעות החיוביות שלו, באמצעות האור שלו. וזה כל כך מדהים בעיניי, אחרי שיח כזה ארוך, לראות כמה אור אפשר להאיר דרך דינמיקה, דרך מודעות, דרך מילים, דרך תפיסת חיים, שהיא באה ואומרת, כאילו, השליחות שלנו בעולם היא כל היום פשוט להדליק את הכפתור, להדליק את האור. זהו, טוב. מה אנשים יבחרו לראות בתוך האור הזה? כל אחד בוחר לראות אור אחר בהקשר לחנוכה, אגב, תמר, על הנושא של חנוכה. התפקיד שלנו, השליחות שלנו בעולם, וזה אני רואה מתוך מה שאתם אמרתם, כאילו, זה להיות גוריות של אור. וזה
וזה פשוט לתת לאור להיות שם, ושכל אחד יעשה עם זה מה שהוא רוצה. וזה אני שעכשיו מסכימה עשיתי איתך כאן לגמרי, ברקע. אני מסכימה איתך לגמרי, ואני רואה בתפקיד שלי לבוא וללחוץ על האדם בדיוק בנקודה המדויקת אצלו, ולדעת איך להפעיל אותו נכון כדי שהוא יזכה מתוך זה להרגיש יותר טוב. ואתם יודעות, עכשיו אני גם בעצם, היום, זה 3 שנים לפטירה של אבא שלי, וכל מה שדיברתי עליו, פשוט כל כך עכשיו בא לי לחבק אותו, ואני עכשיו הילדה בת 5, והשיח הזה פשוט מדהים, כמה שבאמת כל מילה פה, אם אנשים יקשיבו ויראו את האור שיוצא מכל אדם כאן, שבא לתת ובא להעניק את הסגולה שלו, את היכולת שלו, את המילים החמות שלו, זה יהיה פשוט עולם נפלא והרבה יותר נעים להיות בו. וואי, אתם פשוט לקחתם את המילים. אני חושבת שכשבתיה דיברה, וזה ככה רק הלך והדהד, תודה ריס, זה ממש, את יודעת, התחלנו באבא וסיימנו, וזה נורא חזק. וכל אחת ממש. מכם שדיברה, ממש הרגשתי איזה כיף לכם שיש לכם אתכם. עכשיו בא לי להגיד את זה, באמת, כל אחת יודעת לקחת עם הכלי שלה ועם כל מה שהיא עושה, ולהחזיק, בין אם זה לחבק את הילדה הקטנה, או בין אם זה להגיד לה מה, או להניע אותה, או לא משנה מה. איזה כיף, ובא לי ככה גם למישהו שמקשיב לנו, כי לכל אחד, מה שנקרא, מאחלת לכל אחד, שיהיה הגורו של עצמו. ושידע למצוא את האור הזה, ולכל אחד מאיתנו יש את הדרך שלנו להניע את עצמנו. אנחנו רואים שאנחנו מדברים פה כאילו 3 דרכים שונות, אבל הם כולם ממש אחת הם פשוט מזוויות שונות. אז שכל אחד ידע למצוא את הדרך שלו ולזכור, אולי לא למצוא, כי למצוא אנשים יודעים בדרך כלל, אבל לזכור את הגורו שהוא לעצמו, ואת האור שהוא לעצמו. ובאמת, כמו שאתם, וזה כמו, אני חושבת שנירית, את אמרת את זה, זה כל כך בלט מכל אחד שדיבר פה. אז כמו שאתן אור גם לעצמכם, ואני בטוחה שבאותה נשימה, גם למשפחה, לסובבים, למטופלים, אתם מביאות את האור שלכם, שמניע אותם קדימה, או לאור שלהם, או לתנועה שלהם בחיים. אני בטוחה שכל אחד מאיתנו מסביב, מקווה שכל מי שהקשיב פה לקח לעצמו להיזכר לרגע, לשנייה, מה האור הקטן שיש בתוכו, איפה הוא בוחר להדליק אותו, ואיפה הוא בוחר ככה להתחבר ולהדליק אותו ככה גם עבור עצמו, אולי קודם כל עבור עצמו, ואז גם עבור הסובבים שלו. אז אני רוצה להגיד לכם נורא תודה רבה. היה ערב ממש מהנה וכמו ברוח החנוכה והחגים של עכשיו מלא בקסמים ומלא באור. ומי ייתן כן ירבו. אז תודה רבה לכם, תודה רבה תודה לסיפור לכם. 5 שנותן את הפלטפורמה. נכון. ולילה טוב ומלא באור לכולם, לילה אור כמו שנקרא. לילה לילה אור. תודה רבה. תודה לך. תודה. לכולכן היה כיף לי איתכן.